אני רוצה ברשותכם לעבור לחלק המרגש של של היום הזה, והוא הענקת אות מקדם עתיד, שזו הפעם הראשונה שאנחנו חושבים שהגיע הזמן להעניק אותו לאישיות כלשהי במדינת ישראל, וחשוב מאוד שנכיר גם את הרציונל מאחוריו. ברשותכם, אני רוצה לבקש מיושב ראש קרן היסוד, מודי זנדברג, לעלות לבמה, לשופט בדימוס שלמה שוהם, לעלות לבמה. את חטאה אני רוצה להזכיר היום, שלמה, תהיה איתי שנייה, זה סיפור שלי ושלך. יום אחד לפני הרבה מאוד שנים, אני לא אזכיר שנים, התקשר אליי השופט שלמה שוהם, זה היה בשעה מאוחרת בלילה, ואומר לי, אתה דוד, אתה זה שזה, חושב עתיד. אמרתי, לא, מי אני מדבר? אז הוא אומר, אני רוצה להציע לך משרה. אמרתי, לא רע, זה נשמע טוב. בקיצור, ככה זה התחיל, והוא בעצם היה בשלבי הקמה של של נציבות הדורות הבאים, הוא חיפש אנשים, ואני שמח שהוא הציע לי להיות היועץ האישי והאקדמי של נציבות הדורות הבאים. האמת היא שלא הבנתי אז את גודל השעה ואת גודל התפקיד. אני בטוח שאם הייתי היום נשאל לעשות את זה, אני לא בטוח שאני הייתי מסכים להיכנס לכזה דבר. בכל מקרה, לזכותו של טומי לפיד, אנחנו חייבים לומר את הדברים, הוא שהגה את הרעיון של נציבות הדורות הבאים, הוא שהוביל את החקיקה בנושא הזה. הרעיון היה להקים בבית המחוקקים גוף שיביא את דבר הדורות הבאים אל המחוקק בעת שהוא עושה את תהליך החקיקה שלו, יביא את ההשפעות של החקיקה של המחוקק לשנים רבות מאוד מאוחר יותר, לא להסתפק באינטרסים ובשיקולים העכשוויים שהם לגיטימיים תמיד בכל מקרה, אבל להביא את קולם של ילדים שעדיין לא נולדו כדי שנעשה את אשר אנחנו עושים היום באחריות גדולה מאוד. בכל מקרה, לצערי הגדול, בשנים הרבות הלא של הפעילות בקרב המחוקק, לא הצלחנו, לא השכלנו להסביר היטב את הרציונל ואת הדחיפות ואת החשיבות של המוסד הזה. וממש מחר, זה לא היה מתוכנן, מחר עולה לכנסת בקריאה ראשונה, עולה החוק לבטל את נציבות הדורות הבאים. אני רוצה מהבמה הזו לצעוק, אם הייתי יכול לצעוק, אבל לומר למחוקק הישראלי ובמיוחד ליושב ראש הכנסת, רובי ריבלין, אל תושיט ידך אל הנער הזה. ההחלטה הזו לבטל את נציבות הדורות הבאים עוד תיזכר לדיראון עולם למחוקק הישראלי. בימים אלה פרלמנטים רבים בעולם מקימים נציבות דורות באים בתוכם, ואנחנו אלה שפרצנו דרך לסוגים. האמת היא שעד עכשיו אני לא מבין ממה המחוקק הישראלי בדיוק מפחד. למעשה אני יודע שאנחנו כחברה באופן כללי, וגם בגלל שאנחנו צעירים, לא מחשיבים חשיבת עתיד כדבר בכלל אפשרי. בכל מקרה, את המראה הזאת כבר שמנו לחברה הישראלית, וזה רק עניין של זמן שזה יצוץ בדרכים אלה ואחרות. וזו הסיבה מדוע המארגנים של הכנס הזה בחרו השנה בשופט שלמה שוהם לקבל את אות מקדם העתיד. אני מקווה שבשנים הבאות זה לא יהיה רק אות, אלא זה ילווה גם בפרסים שיקדמו את העשייה ממש בחשיבת עתיד. על אומץ ליבו, על פריצת הדרך שלו, על האופי העדין עם המחוקק, בו התנהל בשנים שבו היה נציב הדורות הבאים, אנחנו רוצים להעניק לו את האות, ואני רוצה לבקש מידיד קרוב שלו,
יושב ראש קרן היסוד, אגב שהוא גם כן בתפקיד חדש, משום מה כל מי שנמצא בו היום קיבל תפקידים חדשים, לבוא לברך את שלמה ולהעניק לו את האות, ואחר כך ניתן לשלמה לומר לנו קצת מאיך הוא רואה, מה התרחש ואיך הוא היה רוצה שהדברים יתנהלו בהמשך. בבקשה. שלום ובוקר טוב, אני מחויב לדבר בקצרה. חשבתי שלמה, איזה שני עניינים אני רוצה לחלוק כאן שאולי ישקפו יותר מכל את הדרך שבה יצא לנו לעבוד ולשתף פעולה יחד. כי אני חייב לומר שההיכרות שלי עם השופט שוהם החלה בימים שהוא שימש כיועץ משפטי בכנסת ושל ועדת חוקה, חוק ומשפט, לפחות בחלק שנגע לעבודתי, כחבר ועדה, כיור ועדת משנה שם. מקום מאוד, מאוד אינטנסיבי, מאוד לחוץ, מאוד מלווה בדרמות זהירות כאלה, אבל נראות מאוד גדולות בכל שנייה. שלמה תמיד ידע לומר לי, ואם אני מצטט לא נכון אז אל תכחיש, אבל הוא אמר משהו כמו, הוא ציטט אחרים שאמרו, העתיד רחוק עדיין, העבר חלף ועין, נכון? איך זה הולך? ההווה כערף עין והדאגה מן עין. ובזה הרגע הוא היה מרגיע אותך ואומר לך, בוא נסתכל טיפה יותר קדימה. אבל זאת הייתה בעצם מערכת אחת שבה עבדנו. כשנתמניתי לשר המדע והטכנולוגיה, נדרשתי להקים את המועצה הלאומית למחקר ופיתוח, המולמו"פ. ושלמה, וזאת לא הייתה הפעם היחידה, אבל כאשר דיברו על חשיבה לטווח ארוך, על העתיד, על הסתכלות מעבר למה שנראה כאופק הרגיל, הוא לא היה כל כך מרכך ומרגיע, אלא הוא בא עם דרישות והצעות, רעיונות, והוא עמד על שלו לאורך כל הדרך. וכך אני חושב תרומתו של פרופסור פסיג למולמו"פ בעצם יצא אליי, לא יודע אם אתה יודע את זה, יצא אליי פה, כי שלמה התעקש ואמר דבר נכון, לא יכול להיות מועצה למחקר ופיתוח שלא תעסוק בעתיד מעבר למה שנראה ביום שבו גמרנו לחלק את תקציבי המחקר שהוקצו לנו באותה שנה או בשנה שלאחר מכן. ואני רוצה לומר עוד דבר אחד, שלמה דיבר בשמם של הדורות הבאים בכנסת. הוא דיבר בשמה, הוא בא לוועדות, והוא עשה את, לא רק עשה את המוטל עליו, אלא הרבה מעבר לכך. אני חושב שאולי הפחדת כמה אנשים. אולי גרמת לכמה אנשים להבין שיש פה איזשהו כוח שמדבר בצורה, אני חושב, סמכותית ונכונה ומוסרית ונכונה, בשמם של אלה שלא יכולים לבוא ולשים את הדברים על סדר היום באותו הרגע. וכנראה זה הפריע מספיק שבחלוף הימים יש כאלה שלא רוצים לתת ליציר החוק הזה, לגוף הזה, לנציבות הזאת שבעיניי חשובה ביותר את היכולת להמשיך ולפעול. אני רק מצטרף לקריאה של פרופסור פסיג בעניין הזה וגם מצטרף לברכות שלו. אני מאחל לך הרבה מאוד שנות יצירה ואני יודע שאתה עושה ותמשיך לעשות כל כך הרבה דברים, אז בהצלחה וטובה. שלום לכולם ובוקר טוב, תודה רבה מאוד למודי זנדברג, ידידי וחברי, ובאמת עברנו תהליך מאוד ארוך, גם של ימים טובים מאוד וגם של ימים קשים, של התמודדויות לא פשוטות בנושא הזה של חשיבת העתיד של ישראל. אני רוצה קודם כל להודות לאבא שלי שצופה בנו עכשיו באינטרנט ולומר שהם הדברים נעשים לזכר אמי שנפטרה לפני כשלוש וחצי שנים ואני מאוד מכבד אותה היום במעמד הזה. ובספר שלי, הפרק הראשון, מדבר על היכולת שלה לחשוב עתיד גם כשהייתה במקום הכי עצוב וקשה באושוויץ ואיך יוצאים מהמקום של החרדה למקום של יצירת עתיד. אני רוצה לברך את רעייתי שנמצאת פה, את הבנות שלי שנמצאות פה והבן שלי שצופה בנו ואת אח שלי פרופסור משה שוהם שסוף סוף הוא בא לשמוע אותי מקבל איזה פרס, ולא אני בא לראות אותו מקבל פרס. כל הזמן זה הפוך, הוא מקבל... אני רוצה לברך מאוד את דוד, גם על הדרך, גם... It takes one to know one, אתה יודע, אני יודע בדיוק כמה אומץ צריך בשביל להביא את הדברים האלה לתוך המקום הזה של המחקר, להביא את התפיסה הזאת, את החשיבה הזאת, את התודעה החדשה הזאת, שהיא תודעה פורצת דרך, לתוך המקום של חשיבה שלפעמים היא חשיבה מתודולוגית מאוד, אבל לא פעם היא עדיין נאחזת בעבר במקום לפנות מקום לעתיד. והמאמץ הזה הוא מאמץ לא פשוט, הוא מאמץ קשה. אני רוצה מאוד לברך את צוות הנציבות כולו, של נציבות הדורות הבאים, שאנשים שעבדו פה איתנו, ובמיוחד את
הנציגות שלו שנמצאות פה, את יונת ואיריס, שבאמת עשו עבודה מדהימה. דיו איתי לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה, יצרנו שם משהו באמת מכלום, ממקום מאוד קשה, ממקום מאוד ציני, שאני אמר עליו כמה דברים בהמשך. אני רוצה לברך כמובן את כל מי שבא לבקר פה או להתארח ביום הזה, חלק מהם אנשים שהם קרובים למאוד וקשורים למעגלים החדשים שאנחנו יוצרים בעולם הזה, ואני אדבר גם עליהם. אני רוצה לברך את מר שקד, שגרם לכל הדבר הזה לקרות, ואני יודע שהמקום הזה של החשיבה הזאת וההסתכלות הזאת קדימה, זה משהו שהוא ביסוד הדברים שהביאו אותו לכאן, ואני מאמין שגם ביסוד הדברים שיקחו את הדברים מכאן והלאה. והדברים אינם דברים של מה בכך. לא פעם נוח לנו יותר להיות במקום שאנחנו קוראים לו הקומפורט זון, מרחב הנוחות, והמקום הזה של ללכת קדימה הוא מקום שמפחיד, הוא מקום שקשה, הוא מקום שלפעמים לא מקובל, ואיך אמרה אלן קלר, life is all a daring adventure or nothing. זאת אומרת, החיים בסוף הם או באמת תהליך של התרפתקה מרתקת, או שאין בהם הרבה. כיוון שאנחנו בבר אילן, אני אתחיל בסיפור על הרבי, שאותו אני מתחיל תמיד, בזמן האחרון לפחות. רבי אחד היה הולך כל בוקר לפני התפילה והיה טובל בנהר. וזה היה ברוסיה, ויום אחד החליפו את שוטר הכפר. כשהחליפו את שוטר הכפר, הוא בא ארבע במוקר, הוא רואה איזה אדם מוזר, זקן, עירום, בתוך המים הקרים הקפואים ברוסיה. תפס אותו, אמר לו, מי אתה? מה אתה רוצה? לאן אתה הולך? הרבי יצא החוצה, הסתכל עליו, אמר לו, תגיד לי, מה המשכורת שלך? כמה אתה מקבל לחודש? אמר לו, אני מקבל 10 קופקות ליום. אמר לו, רבי, אני אתן לך 20 קופקות, שתעצור אותי כל בוקר ותשאל אותי, מי אתה, מה אתה רוצה ולאן אתה הולך. שזה למעשה המקום שאיתו אנחנו מתמודדים, איתו אנחנו מסתכלים. לא תמיד יש לנו תשובות לכל השאלות, אדוני הרקטור, אבל לפחות אני חושב שחשוב מאוד שנשאל את השאלה הזאת כל יום וכל בוקר. משום שזה למעשה המקום שבו מתחיל התהליך הזה, התהליך שאיתו אנחנו יוצרים את העתיד. כיוון שהזמן שלי מאוד קצר, אני אומר עוד מילה אחת ואנחנו נתקדם. אני רוצה גם לברך את אלה שעזרו לי בכתיבת הספר, שיצא עכשיו ממש, זו למעשה הפעם הראשונה שהוא מושק בפומבי, עדיין לא נמכר בישראל, אבל אפשר לקנות אותו באמזון, מי שרוצה. הספר נקרא Future Intelligence, והספר הזה למעשה עוסק בשלושה דברים. הוא עוסק בשאלה מהי האינטליגנציה שהמין האנושי צריך לפתח כדי ליצור עתיד רצוי, משום שמה שקרה עד היום, פיתחנו כלים, אימנו שרירים, עשינו דברים, אבל איכשהו בסוף העולם לא בדיוק הולך למקום שאליו אנחנו רוצים שיגיע. זאת אומרת, יש משהו בתוכנו שצריך להשתנות, יש משהו בתוכנו שצריך לקבל היום איזשהו מושג אחר או הבנה אחרת, ושרירים אחרים צריכים לאמן כדי שהדבר הזה יקרה. בספר נמצא גם הסיפור של נציבות הדורות הבאים, שאני אדבר עליו היום. והחלק הנוסף שלו, הוא מציע מודלים להקמת גופים כאלה וגופי ממשל בעולם, והספר הזה יחולק, בעיותה של קרן ברטוסמן, לכל ראשי הממשלות וראשי הפרלמנטים בעולם, וגם למנהיגים בעולם, ובהחלט ידבר על האפשרות איך להקים גופים שהם גופים, נקרא להם מחזקי קיימות, sustainability, בתוך הגופים האלה בעולם. אוניברסיטת בר אילן, וכיוון שאני בוגר של האוניברסיטה הזאת, אז לא יכול להיות קצת דברי תורה. כתוב, אל תלכו מבקרי. אז אומר רש"י, מה זה אל תלכו מבקרי? שלא תאמר על כל דבר ודבר שמקרה הוא. וגם כשאני מסתכל על חיי האישיים, וגם כשאני מסתכל על מה שקורה היום, זה לא מקרה שמחר יש דיון ב-10:30 בבוקר, בדיוק פחות או יותר בזמן שאנחנו נמצאים עכשיו, בהצעת החוק לביטול נציבות הדורות הבאים. ואני חושב שהדבר העיקרי שאני צריך לעשות היום, זה לקרוא את הקריאה שדוד קרא בצורה כל כך נרגשת, וגם להסביר. אז כל הדברים שאני התכוונתי לומר, אני אדלג עליהם, אני אדבר קצת מה זה. מה הייתה נציבות הדורות הבאים? מה היו סמכויותיה? מה היא עשתה? איפה היא הצליחה? איפה היא נכשלה? וכולי וכולי. אני חושב שהדבר הזה הוא חשוב וחיוני, וחשוב וחיוני שהדבר הזה אכן יישאר בכנסת ישראל. הסיבות בניסיון לבטל אותו הן באמת, הייתי אומר, לא ממש רציניות. אני לא אומר את המילה פרנויה כי אנחנו באינטרנט, אבל יש פה באמת איזשהו פחד
מוזר, יושב ראש ועדת כנסת אמר, אני לא צריך שיהיה לי איזה קומיסר שישב עליי ויגיד לי דברים מה נכון ומה לא נכון. הדבר הזה הוא חסר משמעות, זה חלק מן התפיסה הדמוקרטית, ואני אומר כמה דברים על הנושא. תכוני המעגל אתם מכירים, תכוני המעגל פגש את אותו איש זקן ואמר לו, מדוע אתה נוטע חרובים, הרי לא תזכה לחיות ואיפה מקורותיהם. אמר לו, על מה אשכחתי בחרובים? באתי לעולם הזה כשהיו בו חרובים, כשם שנטעו אבותיי לי, כך הייתה אני לבניי. זה הבסיס של האחריות שלנו כלפי הילדים שלנו והנכדים שלנו, שכאשר אם יולדת ילד והיא רואה אותו שם, היא תעשה כל שאפשר בשביל שיהיה לו את האוויר הכי טוב לנשום, את המים הכי טובים לשתות וכו' וכו'. ופתאום כשמדובר על מה יקרה עם הילד הזה בעוד 10 שנים, בעוד 20 שנה, אנחנו שוכחים, אנחנו מאבדים את הדבר הבסיסי הזה של האחריות שיש לנו לילדים שלנו ולנכדים שלנו. נציבות הדורות הבאים, וגם זה חלק שנמצא בספר. הדבר המרכזי שאנחנו מדברים עליו הוא המקום הזה של מרחב ההישרדות ומרחב יצירת העתיד. מרחב ההישרדות זה המקום שבו אי אפשר ליצור עתיד. מרחב ההישרדות זה המקום שבו אנחנו הולכים אל העתיד בתוך חרדה. ומי שעבד בכנסת ישראל 10 שנים, ומי שמכיר את הארץ הזאת, אנחנו יודעים שתודעת החרדה בישראל היא תודעה מאוד מאוד קשה. היא תודעה הרבה יותר מאשר מצב ההישרדות האמיתי. ולא אכנס עכשיו להגדרה של מה ההבדל בין חרדה לפחד. חרדה בדרך כלל זה איזשהו חשש מפני משהו שיקרה בעתיד, ועוד שפחד הוא משהו ממשי שקורה כרגע. ברור שכאשר אנחנו במרחב של הישרדות, אנחנו איננו יכולים ליצור עתיד. אנחנו פועלים בתגובתיות, אנחנו מתכנסים, אנחנו מתכבדים, אנחנו פועלים בצורה של... אנחנו שוכחים את ערכי היסוד שלנו ומה אנחנו בעצם רוצים ליצור. לא אחת מן הפעולות שיוצרים השלטונות בישראל מושפעים מן הדבר הזה. הדבר הזה הוא ברור, אפשר להוכיח אותו בצורה פשוטה מאוד, אפשר להסתכל בהרבה פעולות שאנחנו עשינו, אני לא אכנס כרגע להגדרות ולדבר על מלחמות או על תג מחיר או דברים מהסוג הזה, אבל לא פעם אנחנו רואים שהפעולה היא פעולה ריאקטיבית, היא פעולה שלא אומרת מה אני רוצה שיקרה, אלא כנגד מה אני רוצה לפעול. וכשאני פועל כנגד משהו, אני לא באמת מסוגל ליצור עתיד בכלל. במקום הזה של מרחב ההישרדות, שדיברנו עליו הרבה גם בנציבות הדורות הבאים, יש את המקום שמתנגד לשינוי. סיפור אחד בכל זאת, אני רואה שיש לי עוד את הדקות, אז אני עוד אקח לי איזה 30 שניות. כשהייתי שופט צעיר, אחד התיקים הראשונים שטיפלתי בו היה תיק של גירושין. היה שם זוג שהיה בהליכי גירושין במשך 50 שנה. הם היו 50 שנה בהליכי גירושין, הם גרו באיזה מושב, אני לא אתן יותר מדי פרטים. הבעל גר ברפת שם, סידרו לו ברפת שהוא יוכל לגור, האישה גרה בבית, וככה עורכי הדין נהנו. 50 שנה הם נלחמו והיה בהחלט מעניין. אנשים אינטליגנטים, בלי להיכנס כמה שאנחנו פה בפקולטה לחינוך, אבל הם היו עובדי משרד החינוך שניהם, אנשים... ואני הייתי שופט צעיר ואמרתי, אוקיי, צריך לעשות הכל בשביל שיקרה שלום בין האנשים. שלום כבר ידעתי שלא יהיה, אבל לפחות שיתגרשו ויגמרו את הסיפור הזה. והשקעתי המון מאמץ ועבודה והצלחתי, ויום אחד היה הסכם מונח על השולחן, והם הגיעו לחתום, והבעל לקח את העת, אני קצת מתקן את הדברים שלו, אבל מה שהוא אמר לי בגדול, הוא אמר לי, כבודו, אני לא מסוגל לחתום. לא מסוגל. הוא אמר לי, בעצם, אני חי עם גיבנת 50 שנה, הפחד שלי מפני השינוי הזה הוא כל כך גדול, והפחד שלי מפני המבט במראה, אני עושה כבר קצת יותר, מסביר את הדברים שלו בשפה אחרת אולי קצת, להסתכל במראה ולומר איפה היו 50 השנה האחרונות, הוא כל כך גדול, שאני לא באמת מסוגל היום לעשות את השינוי הזה בחיים שלי. כשאנחנו נכנסים ונדבר על עבודת הכנסת ועוד ודברים שעשינו, לא פעם אנשים בכנסת, קובעי מדיניות, שרים, גם ראשי ממשלות, אומרים לך שהם יודעים מה נכון, הם יודעים מה נכון לעשות, איך נכון להוביל את הדברים, אבל יש חשש טבעי מפני שינוי, שהוא שינוי מאוד מאוד משמעותי. משום שאנחנו, כשאנחנו במרחב של הישרדות, אנחנו מתכנסים, אנחנו שומרים על המקום שבו אנחנו נמצאים, אנחנו חוששים מפני המקום הזה של עשיית שינוי. וכל אחד מאיתנו מכיר את זה. זה קוריוז נוסף, שהיה לי פעם חתול בחצר, שהכלב ניסה לי נבח עליו וכולי וכולי, והחתול היה קטן והתחבא שם, וכשניסיתי להציל אותו, מה שהוא עשה בעצם באופן טבעי, הוא ניסה לשרוט אותי. והשאלה היא, למה?
אם נעשה פרסוניפיקציה של העניין, בעצם כשאדם במרחב של הישרדות הוא אומר לך, עזוב אותי, תן לי לגמור את היום. לא פעם אנחנו מסתכלים, מודי נמצא פה ויודע את ה... גם בממשלה איך הדברים נראים לפעמים. אתה מסתכל על אנשים וכל מה שיש להם בראש אומר לך, תעזוב אותי, אתה יודע איזה לחץ יש, איזה מתח יש, תן לי לגמור את היום. ואז אנחנו כל הזמן בתן לי לגמור את היום, ואין לנו את הרגע הזה לנשום ולהגיד איך אנחנו יוצרים את העתיד הזה קדימה. אז זה אומר לך בהישרדות, שבדרך כלל אני מרצה עליו שעה וחצי, ויש בתוך העניין הזה גם את כמובן את המקום של הוויקטים מנטליטי. כשאני במקום של הישרדות, אז אני במקום של הקורבן. הייתי יועץ של נשיא גרמניה בשנים האחרונות, והיחסים שלנו עם גרמניה הם מאוד מאוד חזקים על המקום הזה של הקורבנות שלנו וכו', ואיך אנחנו לפעמים משתמשים בה שהיא די בעייתית בעיניי. הדבר עצמו כמובן חשוב, אבל הקורבנות. ותמיד אני נזכר בחמישייה הקאמרית שהם עמדו שם במרוץ, והוא ביקש 10 מטר פור. אומר לו השופט, מה זה הדבר הזה באולימפיאדה, 10 מטר פור לישראלים? אז הוא אומר לו, isn't the Israeli people suffered enough? הוא אוהב אותו שמאלה, זה השפלה. זה בערך העניין, זאת אומרת, אנחנו כל הזמן מדינה קטנה מוקפת אויבים, ומדברים פה על רובי ריבלין, כשדיברתי איתו על נציבות הדורות הבאים, והוא אומר לי, אמרתי לו, גם בהונגריה כבר הקימו בעקבותינו נציבות דורות באים. אז הוא אמר לי, הונגריה? איזה בעיות יש להונגריה? הדבר היחיד שיש להונגריה זה גם פפריקה לשים בגולש, מה זה? וזה בדיוק העניין שאנחנו בטוחים שהבעיות של כל העולם נמצאות רק אצלנו, והבעיות שלנו החמורות ביותר, ותמיד אנחנו במקום של הישרדות, ובכל דור ודור עומדים עלינו לחלוטנו, שזה חלק מתפיסה שהיא תפיסה בעייתית. הגדרתי מה זה אינטליגנציית העתיד, אני לא אכנס אתכם של ההגדרה המדעית, אני פשוט אין לי זמן, אנחנו נעשה את זה מהר, אבל בהחלט כשנדבר על המקום של יצירת העתיד, יש בו מספר אלמנטים שאנחנו נדבר עליהם עכשיו. אני אתייחס לשניים-שלושה. אחד זה הנושא של ערכי יסוד. זאת אומרת, מי אתה, מה אתה רוצה, לאן אתה הולך? בזה אנחנו מתחילים. מה אנחנו רוצים? מה אנחנו רוצים ליצור? איך אנחנו רוצים ליצור את הדברים האלה? זה הדבר הבסיסי. יש את המקום הזה של העוז לשכוח. בשביל ליצור עתיד אנחנו צריכים לשכוח חלק מן הדברים. היום בעולם של אינפורמציה כל כך גדולה, של מדיה, של לחיצה על הגוגל וכמות השינויים שאנחנו רואים היא מטורפת. אתם יודעים שסבא שלנו חווה כל חייו מספר שינויים שאנחנו חווים בשבוע. גם אם היו שינויים, הוא לא ראה אותם. ולכן אנחנו חייבים ללמוד איך לשכוח חלק מהדברים, לשכוח חלק מהאינפורמציה, לשכוח חלק מהטראומות בשביל ליצור משהו שהוא משהו אחר. איך להתאמן ביצירת גמישות והסתגלות, אנחנו מחנכים היום סטודנטים פה, הם יצאו לגמלאות באיזה שנה, דוד? 2065, לא יודע מתי יצאו לגמלאות, אז 2070? 2080. 2080, כן. מה יהיה ב-2080? למה אנחנו מחנכים אותם? מה אנחנו מלמדים אותם? איזה כלים צריך לתת להם בשביל שהם יעבדו ב-2080? איזה עתיד אנחנו רוצים ליצור להם? כל השאלות הללו הן שאלות שלצערנו בעולם החינוך לא מספיק נמצאות בפנים. נמצאת פה איריס צור שעשינו בתחום החינוך את הנושא של חינוך 2025, גם אתה היית חלק ממנו. לצערי זה שוב נפסק באיבו, כי כנסת ישראל הפסיקה את הנושא. נושאים שהם קריטיים. אני אעצור פה, אני אגיד לכם קצת על נציבות הדורות הבאים בכנסת. הנציבות היא יחידה מקצועית, רב-תחומית, א-פוליטית של הכנסת. היא מסייעת לכנסת לחשוב חשיבת עתיד אסטרטגית. אצל, יש מה שנקרא, יש בליינד ספוט בדמוקרטיות. בדמוקרטיות בדרך כלל מה שקורה, שדור זאת קדנציה. אם נרצה או לא נרצה, וזה לא רק בישראל. אדם נבחר, יש לו לחץ מאוד גדול של פופוליזם, לא פופוליזם ברמה המגונה אפילו. הוא רוצה להשיג תוצאות ולהביא תוצאות עכשיו, על מנת להיבחר פעם נוספת. חלק גדול מהדברים, גם כשהם לא מודעים, קורים אצל הפרלמנטרים. וחלק גדול מהדברים האלה, גם כשהם לא מודעים, מחייבים אותנו לקחת שיקולים קצרי טווח ולא שיקולים ארוכי טווח. הנציבות מחזקת את הכנסת. זה שרואים אותה היום כאילו, זאת הטענה העיקרית, פוגעת בסמכויות חברי הכנסת, זה ממש חסר היגיון. האמת היא שהנציבות הדורות הבאים הביאה לא מספיק בציבור. זאת אומרת, למשל, מה הכישלון שלנו? הכישלון שלנו היה בזה שלא היינו מספיק במדיה או בתקשורת. כי לפי דעתי, אם היינו מספיק במדיה אז, לפחות כמו שעכשיו זה קורה, עכשיו פתאום שואלים אותי מכל רשתות וזה, מה אני אומר על דברים מסוימים. פתאום עכשיו יש מודעות לעניין כשרוצים לבטל, כמו ככה זה תמיד אצלנו, כשרוצים לבטל זה קורה. אבל הדבר הזה בהחלט מאוד מאוד משמעותי. עכשיו הנציבות היא, אני אדלג על הדברים הללו כי אנחנו מצרים בזמן, אני רואה את זה. תחומי הפעילות של הנציבות היו למעשה כל התחומים למעט חוץ וביטחון.
כולל מדע פיתוח וטכנולוגיה שאנחנו עוסקים גם בהם פה, חינוך, בריאות, דמוגרפיה, משפטים, משק וכלכלה. הסמכויות של הנציבות היו סמכויות רבות מאוד. כל הצעת חוק שהייתה מגיעה לכנסת הייתה צריכה להגיע לשולחנו של הנציב, הנציב היה מחווה עליה את דעתו, אחר כך היה מגיש חוות דעת, דינים וחשבונות, והוא היה צריך להיות מוזמן לישיבות של הוועדה כדי להגיד אם הוא מתנגד להצעת חוק, אם הוא חושב שיש בה פגיעה בדורות הבאים. הייתה לו גם סמכות של מבקר המדינה לגבי האינפורמציה. הדבר הזה נתן לו סמכויות רבות. צריך לזכור היום לכל הטענות שאין לו סמכות וטו, הוא לא נבחר ציבור, אלא הוא בסך הכל גוף מייעץ. אם נחשוב מה הוא באמת, הדימוי באחרונה בא אליי מאוד חזק, הוא מראה. סוג של מראה שאומרת להם, חבר'ה, אתם היום, ודיברו פה על אינטרסים, לא, מעדיפים אינטרסים קצרי טווח על אינטרסים ארוכי טווח. מה שאני לא הייתי מודע בהתחלה, ואני מודע היום הרבה יותר, שכמעט כל פעם שאנחנו הולכים בעד אינטרס ארוך טווח אמיתי, אנחנו דורכים על הבעונות של מישהו שיש לו אינטרס קצר טווח. עכשיו, כשמראה מראה דברים שהם לא כך נעימים, אנחנו שוברים אותם. וזה בדיוק מה שקורה עכשיו. יש ניסיון לשבור את המראה הזאת, במקום להגיד, אנחנו נתבונן בה, נסתכל בה, נקשיב לה, נעשה בסוף מה שאנחנו חושבים. אף אחד לא לוקח את שיקול הדעת של נבחרי הציבור, זה לא פגיעה ברשות המחוקקת, כמו שלא נחליט לבטל מחר את מבקר המדינה, או נחליט לבטל מחר את בית המשפט העליון. זה איזשהו סוג של מראה, של checks and balances, של איזונים ובלמים, שנמצאים בתוך הפרלמנט ונותנים לו את המשמעות שלו. אני, רק כדי לתת לכם את היקף הפעילויות, אני חושב שזה חשוב. אנחנו התערבנו עם 273 נושאים במשך 5 שנים, התערבנו באופן פעיל ב-93 הצעות חוק, הגשנו 145 ניירות עמדה, 73 המלצות לחקיקה, וסך הכל בחנו כ-4,000 הצעות חוק בכנסת ה-16 רק, היו כמובן לפני כן עוד. רק שתבינו איזה היקף של פעילות הייתה, ואיזה משמעות הייתה לפעילות, ואני אתן לכם עכשיו רק דוגמאות קצרות, אני לא אדבר אפילו על כל דוגמה של התערבות בחקיקה שבה התערבנו. אם זה בבריאות, השירות המונע, אחת הבעיות הקשות בנושא של בריאות, שאנחנו משקיעים מעט מדי יחסית למדינות המערב, ברפואה מונעת. אנחנו עוסקים בריפוי חולים ולא במניעת מחלות. דבר שהיה יכול לשנות גם מבחינה תקציבית וגם מבחינה כמובן אמיתית, בריאותית, את מצבם של האנשים פה. מניעת פרסום לילדים מזון מזיק, מגפת ההשמנה, לא אכנס לדברים האלה עכשיו כי אין לנו משהו זמן. עסקנו בחינוך 2020, חינוך קידום זכויות הילד, חוק השילוב. עסקנו בחוק הפנסיה, אולי מילה אחת, חוק הפנסיה. מה שקרה בפועל במדינת ישראל, שאת הפנסיה שלנו משלמים לילדים שלנו. האיש אחד, קראו לו מודי זנדברג, שפעם אמר לי, כשהוא היה בדובאי, אני לא יודע אם אתה זוכר, שבדובאי כל ילד שנולד יש לו $200,000 בחשבון לזכותו. ואמרתי שבישראל זה אותו דבר, רק הסימן לפני המספר, קצת שני. וזה ככה. נדמה לנו, מדברים כרגע על מצבה הכלכלי של ישראל, אבל אנחנו בחוב לאומי גדול. דרך אגב, גרמניה עכשיו מדבר חוק שהולכים לבטל את החוב הלאומי. והדבר הזה לא יקרה, ולא יהיה, לפחות בתקופה מסוימת, תוך כמה שנים. אנחנו למעשה, הילדים שלנו ישלמו את הפנסיות שלנו. לקחנו דברים שהיו צריכים, אמרנו, מדינה קטנה מוקפת אויבים, צריך עכשיו לטפל בדברים לבנות אותה. חלק היה מוזלק, אני לא אומר שלא, אבל בגדול, במשך כל השנים האלה, עשינו דברים שפגעו היום, והיום אנחנו נמצאים בהרבה מאוד מובנים בפני שוקת שבורה, והרבה נושאים נוספים גם כן. גם בנושא הכלכלי, בנושא של תקציב רב שנתי, גם בנושאים רבים נוספים, אני לא אכנס עכשיו לדברים האלה. איכות הסביבה זה נושא קלאסי וגם ברור. עסקנו בנושא של הרכבת כחברה ממשלתית, הוספנו בחוק הרכבת את המילה ולפיתוחה. מילה אחת בחוק שנתנה לרכבת 27 מיליארד שקל אז מינוף. כי נכסי הרכבת שימשו לפיתוח הרכבת, ואז הרכבת יכלה למשקל אותם ולמנף אותם ולהגיע ל-27 מיליארד שקל אז, שנותנים היום לרכבת מה שנותנים לה, שזה עדיין לא מספיק, ועדיין כמובן אנחנו חושבים שצריכה תחבורה ציבורית בישראל להיות בחינם או בעלות סמלית, אבל זה כמובן נושא שעוד לא נדבר עליו היום. עסקנו בפארק איילון, בחוק החופים. אני מתלבט אם לומר, אבל נאמר כך שבכל המקומות האלה, במיוחד בנושא של הנדל"ן, מצאנו מולנו את האנשים שפגענו באינטרסים המיידיים שלהם. ולפי דעתי, חלק מהעובדה שמנסים לבטל את עצמת הדורות הבאים היום, נוגע עדיין למקום ההוא. ואני אומר את זה בצורה ברורה. אכן נכון, אם כנסת ישראל תקבל החלטות אמיתיות שדואגות לנו באמת לאזרחים ולילדינו ולנכדינו, יש מצב שבו אנשים מסוימים יכולים להיפגע גם כלכלית. מדברים על תמלוגי הגז. תמלוגי הגז, הכל נחמד, מעבר לדיונים כמובן והבעייתיות שבהם, אבל יש גם חלק, מי אמר בכלל שהגז כולו שייך לדור שלנו?
מי אמר שהכימיקלים בישראל, הכימיקלים שייכים לדור שלנו. ויש סיפורים די רציניים, אני לא אכנס אליהם עכשיו. מה שקורה בפועל הוא שלוקחים פורגרנטד, כאילו אם מצאו היום את הגז, הגז שלנו. אז בואו ניקח, נעשה אותו, אתם יודעים מה עשו בנורווגיה, לקחו חלק גדול מהכסף הזה ושמרו אותו למען הדורות הבאים. עשו בו דברים שהם דברים של קיימות וכו' וכו' וכו'. זאת אומרת, כל הדבר הזה הוא דבר מאוד בסיסי, מאוד חשוב, מאוד חיוני, וחשוב מאוד חיוני שהוא יהיה בתוך הפרלמנט, כי יש לו כוח בתוך הפרלמנט, יש לו השפעה בתוך הפרלמנט, השפענו רבות, גם נכשלנו, לא פעם נלחמנו כאריות ונפלנו כזבובים, גם זה קרה, אבל בתוך הדבר הזה החיוניות היא חיוניות רבה ביותר. יצאתי פעם בפני עיוורים, בזה אני אסיים, כנס של עיוורים בינלאומי, ואמרתי שהיתרון הגדול של עיוורים, שהם לא צריכים לראות פאורפוינט, זה פנטסטי. ואז אמר לי מישהו שם, הוא תעצום את העיניים, תדבר אלינו מתוך החושך. הייתה חוויה מאוד מעניינת, דיברתי איזה שעה בעיניים עצומות. בכל מקום אני כרגע קורא לנו לפקוח את העיניים, אני קורא לכנסת ישראל לפקוח את העיניים, אני קורא לכל האנשים במדינה הזאת שהתודעה הזאת תיכנס. כשהתמניתי להיות נציב הדורות הבאים ולחצתי על המילים הדורות הבאים, אדוני הרקטור, אפרופו דבריך, המקום היחיד שהמילה הדורות הבאים הייתה בצורך לשמור את המסורת למען הדורות הבאים. היום תיכנס, תראה הרבה הרבה שימוש במילים הללו, התודעה מתחילה להשתנות. אני מאמין שעם התודעה הזאת אנחנו נצליח ליצור שינוי גם במדינה הזאת וגם בעולם. תודה רבה מאוד לכם. מקדם חשיבות העתיד, מוענק לשופט בדימוס שלמה שוהם על האופן שבו קידם את חשיבת העתיד כנציב הדורות הבאים הראשון בכנסת ישראל, תוך הפגנת חזון ותוך דבקות בעיתות תהליכי החקיקה בכנסת ישראל. כנס הראשון לחקר העתיד, נובמבר 2010, פרופסור קווה, פרופסור קווה. מישהו אמר פעם, יש יותר מדי אנשים המתפללים שהררי הקשיים יסולקו, כאשר מה שבאמת הם צריכים זה האומץ לטפס עליהם. אני מכיר מעט אנשים בעולם שהמשפט הזה מתאים להם. אתה אחד מהם, ואני יודע עוד שאנחנו עוד נחזור לפה למדינת ישראל כדי לחזק את חשיבת העתיד. לפעמים הישראלים חושבים שאם אחרים יעשו, אז אנחנו נעשה. זה עוד יבוא, אל חשש. תודה רבה שלמה על הכל.